שלום לכם. עד עכשיו שמענו ממדענים למה חשוב להם להנגיש מדע לציבור ולעמוד בקשר עם התקשורת ומקבלי ההחלטות. אבל איך כל זה קשור לסטודנטים? האם כדאי לסטודנטית להנדסה או לסטודנט למדעים להקדיש את הזמן שאין להם לפיתוח מיומנויות תקשורת? אין מתאים יותר להשיב על השאלה הזו מאשר פרופסור חוסם חייק מהפקולטה להנדסה כימית בטכניון, שהוא גם מדען בעל שם עולמי בתחום פיתוח התקנים מבוססי ננו חומרים, גם מתקשר מדע מוכשר שהוביל בין השאר מוק בנושאי ננו טכנולוגיה וננו חיישנים, גם מנחה של אינספור תלמידי מחקר, וגם דיקן לימודי הסמכה בטכניון, כלומר מי שאחראי בפועל על חינוכם של כל הסטודנטים לתואר ראשון בטכניון. שלום חוסם, תודה שהצטרפת אלינו. שלום שלום. אז למה חשוב שסטודנטים וסטודנטיות להנדסה ולמדעים יתקשרו מחוץ לקבוצה מצומצמת של מומחים? כי העולם שלנו מאופיין באופן כללי בהרבה חידושים מתמשכים דינמיים בהרבה תחומים, החל ממערכות תת-אטומיות, כלה במערכות ביולוגיות וגנטיות, ואפילו בגלקסיות שמרוחקות מאיתנו מיליוני שנים. וזה דבר שיכול להשפיע על החברה, בין אם בתקופות הזמן המיידיות או ארוחות הטווח, בצורה ישירה או עקיפה, ועל כן זכות החברה להבין את המדע וגם כן לשאול את השאלות ולפתח דיון. ואין יותר טוב מאשר סטודנטים להוות שגרירים של המדע, להנגיש את הידע הזה לחברה וגם כן להוביל את הדיון ביחד איתם, בכדי להביא דברים לסדר היום בצורה מושכלת, ולהביא את זה לא רק לסדר היום הציבורי, אלא גם כן לסדר היום מבחינת התעדוף של מוסדות לנושאים שבאופן טבעי לא היו יכולים להגיע שם לשולחן הדיונים. ומה עושים בטכניון כדי שהשגרירים האלה שאתה מדבר עליהם ידעו לעשות את זה? בשנים האחרונות אנחנו מדגישים בצורה מאוד משמעותית את כל המיומנויות של המאה ה-21 של הסטודנטים, בכדי לאפשר להם לקבל את הכלים ולהיות דינמיים עם הזמן, וגם כן לדעת איך לתקשר את המדע עם החברה, וגם כן עם המוסדות הרשמיים והלא רשמיים, בצורה שהיא יעילה, וגם כן שהיא חסרת מניעים אישיים. הבנתי. אז איך באמת עושים את זה? זאת אומרת, לסטודנטים אין יותר מדי זמן, ויש כל כך הרבה דברים שהם צריכים לעשות, איך מתעדפים את הפעילויות של תקשורת המדע? איך אתה עשית את זה? אנחנו מתעדפים זאת דרך קודם כל הטמעת התקשורת של המדע והמיומנויות של המאה ה-21, בתוך קורסים קיימים היום בתוך הטכניון, שנלמדים בצורה רוחבית, וגם כן מצד שני אנחנו עושים את זה בצורה אנכית, דרך בניית קורסים יהודיים. או פלטפורמות יהודיות, שהסטודנט יכול להשתלב בה, בכדי לחזק את המיומנויות הללו. איזה ריקורסיה, כמו הקורס שלנו. כמו הקורס שלכם. וזו הסיבה שאני שם עין על הקורס שלכם, בכדי כן להטמיע אותו בתוך המערכת. שתי עיניים אפילו. יאללה, שתי עיניים. אז בעצם מה הסטודנטים צריכים לדעת לפי דעתך, כדי לעשות את זה טוב? קודם כל אנחנו צריכים להבין למה באמת סטודנטים צריכים לדעת זאת, ומה האינסנטיב שידעו ולחזק את החלק הזה אצלהם. היום אנחנו בעיצומה של שתי מהפכות מדעיות. מהפכת הידע והמידע שגדלים בצורה אקספוננציאלית, גם כן מבחינת ייצור הידע וגם כן מבחינת צריכת הידע. והמהפכה השנייה שנקראת מהפכה התעשייתית הרביעית, שמתאפיינת בחיבור העולם הפיזי מצד אחד לעולם הדיגיטלי, שגם כן מתאפיין ברב התחומיות. אז זו גם כן סיבה שאנחנו רוצים כן להתמודד עם השינויים ועם המהפכות האלה כסטודנטים, וזו הסיבה שגם כן אנחנו צריכים להגדיר ולהגביר את הכישורים שלהם למאה ה-21, שבסופו של דבר זה יועיל לסטודנט עצמו מצד אחד, לתקשורת הפנימית שלו, ביחס לקריירה שלו או שלה, ומצד שני גם כן לקחת ולהנגיש את הידע הזה שהם צוברים באקדמיה או מחוץ לאקדמיה לטובת הציבור וגם כן לטובת החברה, שזה דבר שהוא בראש סולם העדיפויות מבחינתנו בתור חברה מתוקנת. אז שאלה אחרונה, נניח שאני סטודנטית שמאוד אוהבת לדבר על מדע עם תלמידים, עם הורים, עם הציבור הרחב, אבל המנחים שלי חושבים שזה בזבוז זמן, הם די מתנגדים לפעילות הזו. מה אני צריכה לעשות? כאן אנחנו צריכים לחשוב איפה נערכת הפעילות הזו. היא נערכת במסגרת מוסד אקדמי, ממוסד, עם תקנון, אז צריך להיות מחויב לתקנון ולכללים של המוסד, כמובן שמיוצגים דרך המנחה.
זה לא אומר שלא ללכת למנחה ולנסות לשכנע אותו שאלה דברים מאוד חשובים ושצריך להיות מעורב בהם, ושזה לא מגיע על חשבון שעות הפעילות בתוך המעבדה או בתוך הפעילות המחקרית. מצד שני, צריך לזכור שיש לנו הרבה שעות מעבר לשעות העבודה, והרבה שעות גם כן בסופי שבוע, שאפשר כמובן להצטרף לפורומים ציבוריים או לארגונים ולתרום שם את התרומה הנדרשת. ושם מחוץ לשעות העבודה, כמובן כל בן אדם אחראי על עצמו, ואין שום זכות לא חוקית וגם כן לא אתית למנחה או לארגון להתערב בשעות אחרי העבודה. פרופסור חוסם חייק, תודה רבה רבה על מה שאמרת לנו עכשיו. אנחנו נחזור וניפגש שוב לקראת סוף הקורס, כשנדבר על איך מגיעים לקהלים מגוונים עם תקשורת המדע, לא רק לאלה שחושבים על עצמם בתור אנשים שמתעניינים במדע. תודה רבה. תודה לך ותודה לכם.